לשיר את שיר הפתיחה שלנו. טיקט, די לשיר את זה כבר! אני הייתי רוצה להגיע למחצבה. כן, אבל אולי אנחנו צריכים לצאת מפה ולמצוא וילג'. רוצה לעבור מקום? כבר בוקר. כן, אפשר לעבור מקום. ביי בית נחמד שלנו. אהבנו אותך. אני לא ארוס פה יותר. למה? תשאיר הכל. למה אני לא צריכה לצאת? מה קרה לי? קדימה, בואו נאסוף עצים. חכי, אמא. אני כבר... אתה יודע לזה כמו אתה יודע? כן, אני רוצה לחפש בר. נחפש בר. אוקיי, אז אני רוצה לך. תביא. לא, רגע. אנחנו נכין סירות כדי שאם נרצה לחצות נהר, יהיה לנו סירות. שיש לך בשבילי. תכיני את. צריך רק 4. רגע, ראיתי בזווית העין כבשה. צריך רק 4 קוביות עץ. עץ חפירה 1. יש. טוב. מה? הרגע הכנתי גדר איתו. גדר? לא. זכור שיש לי גדר. אולי נשים גדר שלא ייכנסו לנו זומבים לבית. טוב, אז אתה מוביל? ברור שאת. אני? כן, כנראה. אין שום דרך לדעת, שום כלום, אז זה רק... אוקיי, אבל... נכון? כן. אם אתה רואה כבשה אבל... אתה רואה אותי? אתה איתי? זה לא ממש לי. אם אתה רואה אבל כבשה... אנחנו מתחילים להגיע לאזור ירוק יותר, נכון? לאזור ירוק. באזורים הירוקים, באזורים ירוקים יש הרבה יותר עצים והרבה יותר חיות. זה נהדר. אוי, אבל זה רק שטח קטן. כן, ומה זה חוזר להיות כזה מהעצים המחסדנים האלה. יש שם בלוק באוויר. כן, יש פה כזה. בלוק באוויר, אני לא מאמין. דוד. גצי, אתה בסדר? אתה איתי? אנחנו ביחד? איפה אתה? אימא'לה. אוקיי. אוקיי. יש לנו אומץ? כן, יש לי אומץ.
יש לי ימה, אני יכול, אני לא מפחד בכלל. כן, אתה נכנס בלי לפידים? מה, זה רק... חיסלתי אותו, מה? יואו, אני נבנתי. זה שיש לי. חכותי, יש מלא זה. פחם. זה כבר טוב, כי אז יהיו לי רק לפידים. המון לפידים, אני לא... ועוד פיצ'ר. אנחנו חייבים זה להחליט שכל פעם שנשבר לי הפיקט, אז אנחנו שרים. לא בא לי. ידעתי שאם אנחנו נעשה את הסרטון, אז אתה פתאום לא תרצה לשיר איתי. ועוד פיקט. יאללה, בוא אני חייב לאכול עכשיו. עכשיו, ברגע זה? חסרים לי 1, 2, 3, 4, 5 וכמעט 6. תראה איזה כיף זה לשחק עם אמא שלך במים. תראה איך אמא מכינה ארוחת ערב בשניות. לא בשנייה. תודה לך שיפודי כבש? כן, שיפודי כבש. שיפודי כבש. בבקשה ילד. שיפודי כבש. שיפודי כבש. שיפודי כבש. שיפודי כבש. שיפודי כבש. נם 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 נראה נם. שיורד הלילה, נכון? יאללה, תעשה שם בשולחן עבודה בלחות. היי, זומבי קטן! זומבי טוב, אני אמות גם, ואז נתחיל מההתחלה. הרגתי אותו בטעות. טוב, אני אמות גם. אתה מחכה לי? עוד תמותי. לא, איך תדע להגיע לפה? תמותי. אני אמות גם, נתחיל מההתחלה. טוב, נראה לי שבזה נסיים את הסרטון הראשון שלנו. ביי.